איך להתמודד עם הפה? יש כי דור נדר, לא יאכל דברו, ככל עצמם פיו, לא לשקר. כמה זה קשה רבותיי לא לשקר? לומר רק אמת. לברוח מהשקר כבורח מן האש. האדמור מקוצק עליו השלום היה אומר על הפסוק, מדבר שקר תרחק. אתם יודעים, מדבר שקר צריך להתרחק משקר. מסופר על החפץ חיים עליו השלום שהיה איש אמת, שהיה צדיק יסוד עולם, שהיה מתמיד עצום בתורה, שהיה נזהר מלשון הרע ברמות שאין דברים כאלה, שהיו שואלים אותו מה שעה, הוא לא היה עונה, הוא היה אומר ככה, 9:50 לערך. שאל אותו למה אתה אומר ככה, אמר אולי אני משקר, אולי 9:51 והשעון שלי לא עובד, אולי יש עוד כמה שניות וגם את זה צריך להגיד, אני אומר לערך, אף פעם לא שיקרתי. אומר האדמור מקוצק, מדבר שקר תרחק. בגלל דיבור של שקר תרחק, אתה תתרחק מהקדוש ברוך הוא. תזכור, הקדוש ברוך הוא החותמת שלו זה אמת. ברגע שאתה משקר, אתה נסע רחוק מהקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא שונא עוולה, שונא שקר. אני השם שונא גזל בעולה. מה זה גזל? גזל זה שקר. אדם לוקח משהו שלו שלו. יש לך שקר יותר גדול מזה? הגמרא במסכת סוכה מביאה, לולב הגזול פסול. מצווה הבאה בעבירה. אומרת הגמרא, אני השם שונא גזל בעולה. אני השם שונא גזל בעולה. אני שונא שבן אדם בא מביא עולה והוא גונב ומביא עולה. אומר רש"י, לכאורה, מה הבעיה? הרי כל הארץ שייכת לקדוש ברוך הוא וכל בעלי החיים שלו, אז מה אם אדם מביא גזל? במילא איפה שזה, זה שייך לשם. אומרת הגמרא, משל למה הדבר דומה? למלך אחד שהעמיד מוכסים. מוכסים זה אנשים שלוקחים מכס. איפה הכסף של המכס הולך? לקופת המדינה, למלך, לארמון, לאוצר המלך. אבל לימים עבר המלך עם עבדיו אתם יודעים, בביקורת של המכס. אמר לעבדיו, שלמו את המכס. אמרו לו, רבנו, מורנו, מלכנו, מכס? אתה צריך לשלם מכס? הרי אתה מלך, והמכס הולך אליך. אמר להם המלך, אדרבה ואדרבה, אני אתן את המכס. למה? ממני יראו וממני ילמדו. תראה, אפילו המלך לא הולך בלי מכס, אז אנחנו ניקח בלי מכס. הקדוש ברוך הוא אומר, ממני יראו וכם, ממני ילמדו. אפילו אני לא שונא גזל בעולה, שהכל שלי. כל שכן אתה בן אדם, אל תגנוב.